שלום חברים וברוכים הבאים לגיימסקור. The Last of Us 2 הוא אחד מהמשחקים הנפלאים והמפלגים שאי פעם יצאו. אז זו לא הפתעה גדולה שגם הרימאסטר שלו, מעצם קיומו רק מספר שנים בודדות אחרי יציאת המשחק המקורי, ייצור רגשות מעורבים אצל גיימרים רבים ברחבי העולם. ישנן שתי גישות שאני יכול לקחת בביקורת שלי על הרימאסטר החדש של The Last of Us Part 2. אחת היא לדבר על איכות המשחק הראשי עבור מי שלא שיחק כשיצא במקור, והשנייה היא להתייחס לרימאסטר עצמו והתוספות שמציע עבור מי ששיחק בעבר וטועה אם הגרסה החדשה שווה ריצה נוספת. יודעים מה? בואו נתייחס לשתיהן בקצרה. דבר ראשון, המשחק. כש-Last of Us 2 יצא, הרשת הוצפה בקריאות זעם על חורבן עלילת המשחק הראשון וגיבוריו האהובים. יש סרטון מכל טוב בערוץ שנקרא ההייטרים טועים, בו אביה מסביר את העלילה ומה המשחק ניסה להעביר. הרבה פעמים שאלתם מה אני חושב על המשחק, והתשובה שלי אולי קצת תפתיע אתכם. מבחינתי, הסיפור ב-Last of Us 2 כל כך עוצמתי ומטלטל, שלא רק שהוא לא הרס לי את המשחק הראשון, אלא גרם לי להעריך אותו אפילו עוד יותר. המשחק הזה לא מעוניין לגרום לכם להרגיש טוב או רע, אלא לאתגר אתכם להסתכל על העולם שלו במושגים אחרים. להבין לנפשן של הדמויות הראשיות, גם כשהן בוגדות לכאורה במה שגרם לכם להתאהב בהן מלכתחילה, לשנוא דמויות מסוימות שנאת מוות, אך לגרום לכם להבין אותן, ואולי אפילו לסלוח להן לפני שהמסע יסתיים. לראות את האנושות בשפל בלתי נסבל, כשצדדיה היפים והמכוערים ביותר נחשפים וקוראים את ליבנו. או שאולי זה משחק גרוע עמוס במסרים ווקיים ותקרתיים שהרס את הסדרה, את נוטי דוג ואת היקום עצמו בגלל שהעלילה לא הלכה לכיוון שרציתם. גם זאת דרך לגיטימית להסתכל עליו, על טעם וריח. בגזרת הגיימפליי, השליטה בדמותנו כיפית ומהירה בהפרש מבמשחק הראשון, ובשילוב עם מצב הפרון החדש, נרגיש כמו מכונת חיסון אינפקטד משומנת היטב. פרטים נוספים תוכלו לקבל בסרטונים הקודמים שהעלינו על המשחק בערוץ גיימי, אך בשורה התחתונה, The Last of Us 2 הוא מאסטרפיס אמיתי בעיניי, ושייך בקטגוריית משחקי החובה עבור כל מי שאהב את המשחק הראשון או את סדרת הטלוויזיה המבוססת עליו. לצערי, לרימאסטר עצמו יש לי הרבה פחות מחמאות לחלק. זו בהחלט הגרסה האולטימטיבית של המשחק, ועלות השדרוג מגרסת הפלייסטיישן 4 היא כולה $10, אבל מעבר לרזולוציה 4K, ביצועים משופרים, מצב רוגלייט חדש ומספר אקסטרות חביבות, אין הרבה חדש תחת השמש. אפילו לא שדרוג גרפי מרשים כמו ברימאסטר מ-2022 של המשחק הראשון. אז מה הרימאסטר בכל זאת מציע? לאחר סיום המשחק, נפתחת אופציה חדשה לקריינות בזמן סצנות, בה משתתפים ניל דרוקמן, טרוי בקר ושאר השחקנים המעולים, החולקים את מחשבותיהם על העלילה והפקת המשחק. קצת חבל שאין אופציה להקשיב להם בזמן הגיימפליי, אבל זו בהחלט תוספת מגניבה. מצב המשחק החדש, No Return, הוא התוספת המשמעותית ביותר ברימאסטר, ובהחלט שווה את תשומת לבכם. בדומה למצב הרוגלייט המעולה של God of War Ragnarok ולהלה, שניתן בחינם אני חייב לציין, No Return הוא מצב הישרדות חדש וכיפי, בו ננסה לנצח כמה שיותר סבבי לחימה, על מנת להגיע לבוס של הריצה הנוכחית. במידה ונמות, נצטרך להתחיל מחדש. נתחיל כל משחק עם האקדח הבסיסי, כשעלינו לשרוד 3 גלים של אויבים אנושיים או אינפקטד, ובין כל גל נקבל חלון זמן קטן, בו נוכל לאסוף אמו ולפתוח תיבת תחמושת שיעזרו לנו להתכונן לסבב הבא. כשנסיים שלב, נגיע לחדר מנוחה בו נוכל להשתמש במטבעות שהרווחנו ולקנות נשקים חדשים או בחומרי השדרוג השונים כדי לחזק את דמותנו ואת הארסנל שלנו. משם נבחר את השלב הבא מתוך מספר אפשרויות ונחזור על לופ הלחימה שדרוגים הזה מספר פעמים עד שנגיע, בתקווה, חמושים ומצוידים היטב לקרב הבוס בשלב הסופי. אך הניצחון הוא רק ההתחלה, כי No Return הוא סוג של רוגלייט, וכל משחק יתפתח בצורה שונה לחלוטין, עם אויבים, מפות, נשקים ודמויות חדשות שיפתחו ככל שנשחק ונסיים אתגרים. חושבים שאתם מאסטרים של הקומבט ב-Last of Us 2? זה המקום להוכיח את זה. יש רמות קושי שונות שישפיעו על הניקוד שלנו בסוף כל ריצה, ובהמשך נפתח גם אתגר יומי, בו נוכל להתחרות בחברים ואנשים ברחבי העולם על דירוג גבוה בטבלת המובילים.
תוספות אחרות ברימאסטר כוללות מצב נגינה חופשית בגיטרה שנוטי דוג הוסיפה לבקשת הקהל, מספר סרטוני מאחורי הקלעים, ואפילו אפשרות לבדוק 3 מסכים אבודים, שהם בפועל חלקים קצרים ולא לגמרי מפונשים שנחתכו מהמשחק הסופי, המספקים הצצה מעניינת לפיתוח המשחק ולוקיישנים שלא ראינו בעבר. כל מסך אבוד מתחיל בהקדמה של ניל דרוקמן ומכיל מספר אנקדוטות שהקליטו חברי צוות שונים. והכי חשוב, תשמחו לדעת שניתן לייבש שמירות מגרסת ה-PS4 וההתקדמות והגביעים שהשגתם בעבר הסתנכרנו עם הגרסה החדשה. פלטינום חינם, בייבי. לסיכום, The Last of Us Part 2 Remastered הוא הגרסה הטובה ביותר לאחת מיצירות המופת הגדולות בגיימינג. וזו לבד סיבה לחגיגה עבור מי שטרם שיחק במשחק המקורי. אך בכנות, אין שום דבר ברמאסטר הזה שמצדיק שחרור מחדש של משחק מלפני כמה שנים בודדות. הוא נראה בדיוק כפי שאני זוכר אותו, יפהפה ברמות, גם אם כבר לא מרשים באותה מידה. ומצב המשחק החדש No Return מענה בהחלט. אך קשה להתעלם מהעובדה שרק לפני מספר שבועות, כל מי שקנה את God of War Ragnarok קיבל עדכון מפתיע וחינמי בשם ולהלה שמציע תוכן מאוד מאוד דומה ולא פחות איכותי. בקיצור, פורט מפונפן שהוא nice to have ותו לא. מקווה שנוטי דוג סיפקה את היצר שלה לשחרר שוב ושוב רימאסטרים למשחקים האהובים שלה מהעשור האחרון ותתפנה לייצר לנו חוויות חדשות שטרם שיחקנו. וכמובן את הסיכום הדרוש לסאגה של אלי ב-The Last of Us חלק 3. הציון שלי לרימאסטר, ללא קשר למשחק המקורי המדהים, 75 מכל בסדר. ועכשיו תורכם חברים, מתכננים לקנות את הרימאסטר? האם אהבתם את Last of Us 2 או שאתם חושבים שהוא הרס סדרה לתפארת? כתבו לי בתגובות. לא לשכוח לייק לסרטון ולהירשם אם אתם חדשים בערוץ, ואנחנו נתראה בקרוב בביקורת שלי על הנסיך הפרסי והכתר האבוד. ביי חברים.